פאולה רגו שייכת לאומנים שחושבים שאומנות אינה מראה את הדברים, אלא את המבט על הדברים. והנפש שלנו זקוקה למבט של האחר. אנחנו כלואים במבט של עצמנו, וזה כלא, אנחנו חייבים להשתחרר ממנו דרך המבט של האחר. שלום, כאן יונתן הירשפלד, ואני מדבר איתכם במסגרת סדרת הרשת המטמון של שחף דקל, שבה אנחנו לוקחים אתכם כל פעם לעיר אחרת וחושפים אתכם לאיזה יצירת אמנות אחרת שנמצאת במטמון. והפעם אני לוקח אתכם לעיירת חוף קטנה בשם קסקאיס שסמוכה לליסבון, כדי לראות את הקאסה דה היסטוריה פאולה רגו, כדי לחשוף אתכם באמת לא רק לאומנית הזאת, אנחנו נבחר יצירה אחת, The Company of Women, חברתן של נשים, אבל בכלל למפעלה האדיר של אחת הציירות המהממות והמדהימות של זמננו, היא הרי עדיין בחיים ככל שידוע לי, פאולה רגו שנולדה בליסבון וגדלה שם בשנות הדיקטטורה וחיה במקביל באנגליה, למדה וחזרה, היא גיבורה לאומית כמעט בליסבון. הציורים שלה מתאפיינים בחוש חד מאוד לאגדה, לפנטזיה, ללא מודע הקולקטיבי היונגיאני המשותף לכולנו, לסמלים. היא ציירת של סיפורים, של אגדות, של מטאפורות גדולות. פאולה רגו צומחת כשבשנות ה-80 יש גל של חזרה לציור, שיש חזרה לנרטיבים, שיש חזרה פוסט-מודרנית נגד ההפשטה המודרניסטית, היא צומחת והופכת להיות גיבורה של ממש. הציורים שלה מתאפיינים בכך שהם פיגורטיביים, הדמויות נראות מאוד, הייתי אומר, פורטוגליות. היא עושה שלגיה פורטוגלית, סינדרלה פורטוגלית, כן? הנשים שלה הן נשים שריריות, שחומות, קשוחות. גם רקדניות הבלט שלה, יש לה סדרה של רקדניות בלט שהן כאילו במקום להיות דקיקות ולבנות, הן שמנמנות ושריריות וקשוחות כאלה. כן, היא קצת משחקת עם המגדר והקונבנציות המגדריות שלנו, אבל בעיקר היא פונה אלינו דרך המיתוס. האינטואיציה של פאולה רגו אומרת משהו כזה, זה ספרדי, זה בלגי, זה צ'כי, זה אוסטרלי, זה בן שבט התסדאי בסהרה, לכולנו יש אגדות. אם נסתכל על כל האגדות האלה עוסקות באותם תכנים. כל האגדות האלה הם כמו, לכל עם יש אגדה שהיא ברז, אבל כולם מחוברים בתשתית למקורות שנמצא מחוץ לאנושות, ללא מודע הקולקטיבי, משם זורמים המיתוסים. מיתוסים של מבול, מיתוסים של לידה, מיתוסים של סקס. ואנחנו יכולים להבין את עצמנו רק מבחוץ. אנחנו לא יכולים להבין את עצמנו מבפנים, כי מבפנים אנחנו שקופים לנו. אז היא נותנת לנו את הפירוש שלה לאגדות האלה. ובאגדות האלה אנחנו רואים יחסים בין המינים. אנחנו רואים למשל גברים נשיים וחלשים, כמו בציור שבפנינו, The Company of Women. כן, אנחנו רואים את הגבר המוחלש וצבא של נשים גדולות ושריריות מסביבו. אנחנו רואים את האופנים שבהם המבט שלנו התקבע, המושגים שלנו מקובעים, ואנחנו חייבים אומנים ואמניות כדי שיגידו לנו שיש עוד מבט על הדברים. פאולה רגו שייכת לאומנים שחושבים שאומנות אינה מראה את הדברים, אלא את המבט על הדברים. כשאתה רואה ציור של תפוחים של סזן, אתה לא רואה תפוחים, אתה רואה את המבט של סזן על התפוחים האלה. כשאתה רואה ציור של פאולה רגו, את שלגיה, או את חברתן של נשים, כן? אתה לא רואה חברת נשים, אתה רואה איך פאולה רגו רואה את זה. והנפש שלנו זקוקה למבט של האחר. אנחנו כלואים במבט של עצמנו, וזה כלא, אנחנו חייבים להשתחרר ממנו דרך המבט של האחר. ובכך פאולה רגו הופכת להיות אומנית כל כך חשובה. אז אם אתם מגיעים לעיירת החוף הקטנה שסמוכה לליסבון, תחפשו את הציור חברתם של נשים. אם אתם מתעניינים בהרצאות מהסוג הזה ורוצים לשמוע עוד הרצאות כאלה ועוד ניתוחים שלי של היסטוריה, תיאוריה ופילוסופיה של האומנות, הפרטים שלי נמצאים בדסקריפשן. אני מציע לכם להירשם לערוץ של שחף דקל ולראות את יתר הפרקים בסדרה.